אבל מה איתך? מה איתי? כן, אתה. אתה לא שומע טוב, אני שאלת אותך, איפה אתה נולדת? פה? מה זאת אומרת פה? בעיר האורות. בפריז? כן, בפריז. רגע. הסבא והסבתא שלי בצד אבי, הם נולדו לא רחוק מאושוויץ וגם נשארו שם. כן, אבל אם אתה מפריז, אז למה להגיד שאתה יהודי? אבל אני צרפתי, בוודאי שאני צרפתי. מה איתך? מה זאת אומרת, מה איתי? מאיפה אתה? אתה נולדת בפריז? לא רחוק, אבל... איפה, בדרנסי? זה לא העניין. זה לא העניין, אז מה העניין? אתה צרפתי? אמרתי לך שאני צרפתי, אז אני צרפתי. מאיפה הסבא והסבתא שלך? בדרנסי. תשמע, אתה משנה את הנושא. מה הנושא? אם אתה צרפתי, אז למה נגיד שאתה יהודי? אני לא אמרתי שאני יהודי, זה האינטרנט אמר. אתה צרפתי? אני אמרתי לך שאני צרפתי, אז אני צרפתי. וקתולי? קתולי. בבקשה. מה בבקשה? אתה כמוני. איך אני כמוך?